צריכה להיות 100 מהנדסת. וואלה. למה, מה קרה? אין פה עתיד. אין פה עבר. אין פה עתיד. שנכון להיום חלקנו באי השגת השלום משמעותי וגדול לא פחות מחלקן של כל המדינות השכנות. שאנחנו הולכים סחור, שאין סיכוי שעוד מלחמה תעזור, ושעל מאבק בטרור תחליט עמק להרשים את העולם הנאור. יש חובה להשקיע בחינוך שסדר העדיפויות מוכרח להיות הפוך, שמשכורת הבכירים היא שצריך לפרק, יואו, שאין פה שוויון, תוליד את האסון. לא נתחיל להבין ספק אם נוכל לחגוג עוד 60, וזה לא מזיז לאף אחד תחת, וזה לא מזיז לאף אחד תחת, וזה לא מזיז לאף אחד תחת, וזה לא מזיז לאף אחד תחת. ואני לא יכול לסחוב את המשקל ולעזור כל מקום של לב. ואני לא יכול לסחוב את המשקל ולעזור כל מקום של לב. להיות אסור לחברות שפסידו בוכתב מכספי ציבור לקרוס והשידור ב... עד שהם יתחילו להראות רווחים שחייבים בעדיקות לתמוך בעקביות בפעילות תרבות ו... אם יש בעיה את התקציב לבסר, תנו לי את הכסף, אני ענה ואת עזה. מקים עמותות, משתתף בהפגנות, מגייס את המשאבים, מתדרך את הפעילות, מתראיין ומסביר צריך ומה כדאי, כמה פתאום נמצא ממש סביב הפינה, וכמה קל לי אם רק נצא לשנות את התמונה. אבל זה לא מזיז לאף אחד, וזה לא מזיז לאף אחד בתחת. ואני לא יכול, לא, אני לא יכול. המון שם, תן לה, תן לה. אז אני נמק נופל, מכולם מתרחק, לא שותה, לא אוכל, רואה רק את הדרק, איפה שאני לא מסתכל, וכדי לא להתרסק, מתבסטל. וזה כן מזיז למישהו את התחת, זה כן מזיז למישהו את התחת, נראה לי שכן. אוקיי. וזה כן מזיז למישהו את התחת, וזה כן מזיז למישהו את התחת, וזה כן מזיז למישהו את התחת, וזה כן מזיז למישהו את התחת. וואט? פאפה everybody in the house say bitch. כן יכול. תלכו לעבוד. מה, אנחנו לא עבדנו? מה קרה? מי שעובד יש לו פה הכל, וגם שיעשו צבא צריך לבדוק מי עשה שם צבא ומי לא. זה בטח שזה משנה, כי לחיות פה במדינה זה לא רק לדרוש, זה גם לתת.